מה זה אם לא הצומצומים החדשים? וואו! מה זה הדבר המסוגל הזה? שנייה אבא. מה זה הדבר הזה? השגתי את... שנייה, בוא נראה איך קוראים לו בקלף הענקי. הקלף הענקי. הנה, בדרך אגב, ככה עושים את זה. בוא נראה איך קוראים לו. פה רשום חבצנים. חבצנים. אתם רואים איפה הוא? איפה הוא? שנייה, לצאת לשאר את המצלמה שירטוף. תקעתי מאוד. חוצנים. חוצנים, כן, הנה הוא. חוצנים, שלום, אני חוצנים, אני אהרוג אתכם. אוקיי, עוברים עכשיו לשלב של הקלפים. יש לנו את... שנייה. הנה זה אני, אוקיי? שנייה, אבא, שנייה, ממש שנייה. הנה הקלפים, אתם רואים אותם? יופי. בואו נראה איך קוראים לו בקלף. קלאו, זהו קלאו. זה אני מכיר מצעצוע, ממפלצות אמיתיות. באז שנתון. שנייה. זה גם ממפלצות אמיתיות, וזה נראה לי ממפלצות, כן, ממפלצות אמיתיות. ויש לי עוד 3 חבילות בסרטון הבא. אז תהיו במתח. אוהב אתכם. ביי.